הנה משהו על פסח שיעיף לכם את הסכך. אתם מבינים מה עשיתי פה? ערבבתי רגלים. נתחיל בלשבור מיתוסים שלמדנו עוד מהגננת. אורי, איזה עוד שם יש לחג הפסח? חג מצות. נהדר, אבל מיד נראה שזה בעצם לא מדויק. ועוד שאלה אחת, למה אוכלים מצות בפסח? בגלל שהעבדים רצו להכין לחם מהר מהר, אבל מספיקו, אז במקום הלחם הם הכינו מצות. מקסימה, אבל גם לא לגמרי מדויק. תנו לי רגע לעשות לכם ולגננות קצת סדר. עזבו רגע את מה שכתוב לכם ביומן השנה. בתורה, חג הפסח וחג המצות הם לא אותו הדבר. כשכתוב חג פסח בתורה, זה התייחסות ליום אחד בלבד, היום שבו הוקרב קורבן הפסח. כשבאותו הלילה השם מכה בבחורות מצרים, אבל פוסח על הבתים של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מצילנו. כיום אנחנו מציינים את אותו הלילה כליל הסדר. חג המצות לעומת זאת מתייחס לשבעת הימים הבאים, שבהם אין קורבן פסח, אבל יש אכילת מצה ואיסור חמץ. אז זה שהבצק לא הספיק להחמיץ, זו אכן הסיבה של חג המצות. זה גם פסוק מפורש, כי לא חמץ כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה. אבל למה אוכלים מצה בפסח? זה לא כי הבצק לא הספיק להחמיץ. הרי בני ישראל מתכוננים לקורבן הפסח כבר כמה ימים לפני שהם מקריבים אותו. וכבר אז הם מצווים לאכול את הקורבן ביחד עם מצה. רגע, אז אם זה לא זה, אז מה יכולה להיות הסיבה? אז הנה רעיון מקסים ששמעתי מהרב איתמר אלדר. יש סיבה נוספת לאכילת מצה. המצות היו הלחם של עם ישראל כשהם היו עבדים במצרים. תכלס, כל אחד מאיתנו אומר את זה באגדה. הלחמה ענייה, זה לחם העוני שאכלו אבותינו במצרים. אז הציווי לאכילת מצה בלילה הראשון, דהיינו בחג הפסח, קשור לזה. צריך לאכול את הקורבן שמסמל את ההצלה מהעבדות ביחד עם הלחם והמרור שמסמלים את העבדות עצמה. אבל בשבעת הימים הבאים, דהיינו בחג המצות, אותה מצה עצמה הופכת לסמל של חירות. כי הרי יצאנו ממצרים כל כך מהר עד שכל מה שהספקנו להכין זה מצות. אתם קולטים, יש פה תרפיה באמצעות אוכל. מה שסימל מצוקה מסמל פתאום שחרור. אותו מאכל עצמו בחג הפסח מסמל את העבדות, אבל בחג המצות בא להמחיש את האחרות. וככה בין השורות המצה מספרת לנו את אחד הסיפורים הכי אופטימיים של עם ישראל. אתם מבינים, המצה היא גם עבדות וגם חירות, כי בנקודת השבר מתחבא הפתרון. ואם נחזור לימינו, כשמסתכלים ברחובות, עושה רושם שאת נקודת השבר כבר מצאנו. ואולי זו כבר התקדמות, אולי פה מתחבא הפתרון. אולי דווקא מכאן נדע להצמיח הקשבה, פיוס, אחדות, הלוואי. חג שמח.